כמה מילים על היום הזה של ג' בתמוז, ההילולה של הרבי, השמחה של הרבי. הילולה זה גם לשון שמחה, ואנחנו מאמינים ומרגישים שהרבי חי ונמצא איתנו. אבל סיפור שפה לא רחוק מאיתנו, מראש פינה, שממחיש את הנקודה מה זה רבי בשביל כל יהודי ויהודי. היה התוועדות של הרבי בשבת, והרבי אומר דברי תורה במשך שעות. בין לבין הרבי יוצר ומברך אנשים. והיה כאן חסיד לא חב"ד מראש פינה, שהוא היה בהתוועדות, והוא שומע את הרבי מדבר עם מישהו. הרבי לא דיבר איתו, והוא שומע מקרה מאוד נדיר, תמיד הרבי מברך, פה הרבי פתאום לא בירך אותו. הוא אמר לרבי שיש לו הרבה חובות, הרבי אמר לו, אז תפסיק לקחת הלוואות, ככה נכנס בו, אל תעשה שטויות, לא תהיה בחובות. הוא היה הזדעזע מאוד, והוא אמר, נכון שהרבי לא אמר את זה אליי, אבל בטוח זה גם נוגע אליי. והוא החליט שהוא לא לוקח יותר הלוואה אחת כל חייו. הוא באמת הצליח ככה איכשהו לשרוד וזה, עד שהוא הגיע לשלב, שהוא מחתן את הילדים. ואז ההוצאות גדלות, ובאו מים עד נפש, והוא מגיע למצב, אני מקצר, הוא מגיע למצב שהיום הוא מחתן את הבת שלו באותו יום של הסיפור, ואין לו כסף לצלם, והוא צריך לשלם לספקים, והוא לא לוקח הלוואות, כי הוא שמע את הרבי אומר, נכון שהרבי לא אמר את זה לא, אבל נרגיש שאם הוא שמע את זה, זה מכוון אליו. ככה הוא במחשבות שלו בלחץ, הוא שמע אחד קודם כל. הוא במחשבות שלו בלחץ, פתאום מגיע, הרב ירוסלבסקי, מי שמכיר, היה הרב של קריאת מלאכי, אבא של הרב הנוכחי. חלבי? מביא לו מעטפה, אומר לו, אתה בטח מחתן בן, כך זה יש לי מעטפה מהרבי. הרבי חילק דולרים, אבל לא אלפי דולרים, הרבי דולר אחד. הוא מביא לו מעטפה עם אלפי דולרים מהרבי. הוא גם מתמלא בשמחה, אבל הוא גם שואל את הרב ירוסלבסקי, מה הסיפור? מה זה מעטפה מהרבי? הוא אומר, הוא שואל אותו מה זה המעטפה? הייתי עכשיו אצל הרבי בניו יורק ב-770, והרבי אמר לי, תבוא לארץ, מנסתר תפגוש מישהו שמחתן את הבת שלו, תביא לו את הכסף. נכנסתי לבית כנסת, ראיתי אותך עם קורח, או שהחסידים הולכים ביום של החתונה עם סירונים. ראיתי אותך עם הקורח, ראיתי אותך מחתן בת, אני אביא לך את הכסף. סודה. הוא אמר, תראו מה זה רבי. אני בכלל לא דיברתי מילה עם הרבי. וגם הרבי לא דיבר איתי. אבל הרבי אמר משהו. אני החלטתי להקשיב לרבי, הברכה הגיעה. הוא הצליח לא לקחת הלוואה, יום אחד כל חייו, וקיבל את הברכה ישירות מהקדוש ברוך הוא ומהרבי. אז גם אנחנו היום במצב שאנחנו לא רואים את הרבי, ונראה לי שרוב ככל מי שנמצא פה בשולחן לא ראה את הרבי, לא פגש את הרבי בעצמו, לא זכה, ובעזרת השם שנזכה תכף, אתה זכית. אז אני לא זכיתי, אני בן 30, בדיוק לפני 30 שנה, תשנ"ד הצלחנו לראות את הרבי, אבל אנחנו יודעים שמי שמחובר לרבי, הרבי מחובר אליו. מי שחי עם הרבי, איך אמרו בני ישראל שהם היו במדבר? הם אמרו, היש השם, מה הם אמרו? בקרבנו. היש השם בקרבנו, הם לא שאלו אם יש הקדוש ברוך הוא. הם שאלו אם הוא בקרבנו. תוכנו. אם הקדוש ברוך הוא מנהל את הסיטואציה או שהוא מלמעלה. היש השם בקרבנו, זה השאלה. זה שיש רבי זה בטוח, גם אם לא רואים אותו. השאלה היא האם יש רבי בקרבנו, אם אנחנו חיים את הרבי, אם הרבי נמצא בתוכנו, בעזרת השם שהרבי יהיה בתוכנו, ונגלוי ממש. אמן. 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 חיים לחיים. חיים. בריאות לכולם. לכולם. משה. תודה.